לפני 10 שנים, אי אפשר לשכפל אותן, אי אפשר לזייף אותן. מישהו שינסה לקבל תעודה חדשה ממשרד הפנים, זה מיד יבטל את הישנה, זה מה שהם צריכים, וזה יעלים את המיליון ומשהו תעודות מזויפות שיש במדינה. עכשיו, ביומטריה לא צריך לתעודות האלה. גם אם לא נעשה מאגר, עדיין הביומטריה הזאת תדלוף כל פעם שאנחנו נלך לאיזשהו מקום, ואני בטוח שזה יגיע לבנקים במשך הזמן ולכל מיני חנויות ואחרים שרוצים לזהות את התעודות שלכם, תצטרכו לשים את האצבע. והם כמובן יוכלו לאסוף, אין שום דבר שמונע מהם לשים לאסוף את הטביעות אצבע שכרגע שמתם להם על הקורא. שום דבר. כי זה לא התעודה בודקת את התביעות, אלא התעודה שולחת להם עותק של מה שיש בפנים. הם קוראים את התביעה שלכם, והם יכולים לבדוק כל מה שהם רוצים, וכמובן לשמור אצלם עותק כמה שהם רוצים. ולכן, כבר עכשיו, אפילו בלי מאגר, אפילו אם התעודות יהיו ביומטריות בלי מאגר, אנחנו מגיעים לבעיה. אבל אם אנחנו נמשיך ונעשה גם מאגר, שזה כבר הרמה השלישית במה שהם רוצים לעשות, כמו שאמרתי, הראשונה היא דבר חובה, היה צריך לעשות מזמן. השנייה מיותרת לחלוטין, השלישית בטח מיותרת לחלוטין, וכשאנחנו דנים על מאגר, הוא ידלוף. אפילו אם יש סיכוי קטן שהוא ידלוף, הוא ידלוף. אבל הסיכון הוא מאוד גדול, כמובן לנו, אנחנו לא רוצים להפיץ את המידע הפרטי שלנו. ואם אנחנו נחשוב מה יכול לקרות אם ברמה הביטחונית, אם האויבים, מדינות אחרות, יעלו על המידע הזה, כמובן שכל מדינה זרה תוכל להתחיל לבדוק האם אזרח ישראלי, אפילו עם דרכון זר, נכנס לתוכה. היא תוכל לבדוק מה שהיא רוצה, וזה אפילו אם ילכו ויעשו את הגרסה המשופרת במרכאות של הצעת החוק הנוכחית, שבה יש הפרדה בין תעודות הזהות, אני מקווה שיש לפחות את זה, בין הפרדה בין תעודות הזהות למידע הביומטרי, גם אז דולף מידע שיכול לעזור ברמה הביטחונית למדינות זרות או לכל מי שרוצה אחר.